החזית בחסות המזוודה הכפולה של קולומביה עם תיק נשלף ענקי פי שניים מקום, פי שניים שופים בקולומביה מעברי סטאר, כוכבית 2230 שומים סטאר שלום אמיר, שלום גם לכם, ערב טוב ושבת שלום טוב, היום היה לא נוח, נכון? הכבדה באומס החום, הרגשנו את זה היטב, זה יימשך גם מחר אבל בכל זאת יש איזה שהם ניחוחות לקראת עונת מעבר, תראו את התמונות האלה שנתקלו בהם היום רוכבי אופניים בשטח, זה מה שהם ראו את הדבר הזה, הם פשוט רוכבים ופתאום הם רואים את זה, זוג היחמורים האלה שכבר מנהלים קרב, זה מראה שעונת היחום אוטוטו בפתח, אז זה מה שהם ראו הרבה הרי ירושלים, פשוט מדהים, ממש פה, דרך אגב, היחמורים הפרסים האלה הובאו חזרה לארץ כדי להושבו למעשה לטבע במטרה להחזיר את מה שהיה פה בעבר, נראה בינתיים זה מצליח. בואו נראה מה צפוי לנו הלילה הזה. טמפרטורות יחסית גבוהות בערים 21-22 מעלות, לאורך מישור החוף 26, בצפון הנגב 23, באילת 30 מעלות. הרוחות מחר לא מאוד חזקות, אבל טמפרטורת המים בים התיכון כבר גבוהה 30 מעלות. מחר גובה הגלים יהיה שם נוח עד גלי, והנה כבר מה שצפוי לנו מחר מבחינת טמפרטורות, אחוזי לחות. אנחנו מדברים גם מחר על עומס חום בינוני עד כבד בכל אזורי הארץ. הנה הטמפרטורות 30-32 מעלות בערים, 31 לאורך מישור חוף עם 65% לחות. בצפון הנגב מחר 36 מעלות, באילת 42 מעלות. עד מתי הסבל הזה יימשך? מחר אנחנו כבר יודעים. בראשון ירידה קלה בטמפרטורות, תחילת שבוע הבא נראה פחות או יותר בסדר. עד כאן ושבת שלום. התחזית בחסות המזוודה הכפולה של קולומביה עם תיק נשלף ענקי פי שניים מקום, פי שניים שופים בקולומביה מעברי סטאר, כוכבית 2230 שומים סטאר